אני, איריס ברנשטיין, תושבת העוטף, משפחה שכולה מדממת. האיש שלי במילואים, מהיום שקמנו מהשבעה, בא לצעוק שמשהו לא סביר קורה עם הכוח שיש לבית המשפט, על בית המחוקקים, על העם ועל הצבא. באתי לכאן הישר מדיון מבזה בבג"ץ הבוקר, בו דנו בתנאי כליאתם של מחבלי הנוח'בה. באתי לצעוק לפניכם, כנסת ישראל, ממשלת ישראל. כל יום הארגונים הבוגדים האלה עותרים בעד העזתים והמחבלים. דרישותיהם נענות. יש להם זכות עמידה מול בג"ץ בארץ ישראל בזמן מלחמה. בא לי לצעוק, תתעוררו. יש כאן מערכת משפט המתערבת בלחימה. מכתיבה את דרכיו של צה"ל בקבלת ההחלטות במלחמה. זה הסיפור. חיילינו היוצאים להילחם חשודים יום יום בפגיעה בחיי החפים מפשע בעזה. אוכלוסייה חפה מפשע, המחזיקה בתוכה חטופים. ראיתם כולכם, מדינת ישראל הוקמה כמקלט לעם היהודי. איך שהוא התבלבלנו, ובמערכת המשפט אסור לומר כאן יהודים לפני הכל. גם המחבלים, גם תושבי עזה וגם הרשות שווים, כמוני כמוכם. ויותר, כשאתם בוחרים לתת להם לחזור לצפון הרצועה, זה אומר שאתם בוחרים בילדים שלהם על פני הילדים שלי בעוטף. אנחנו נמשיך לחיות בפחד במקלטים מהפעם הבאה כשהם מבטיחים שהיא תקרה. אז על זה באתי למחות. באתי לומר, עם ישראל לא איתכם, חבר השופטים. כנסת ישראל, זמן ההכרעה הגיע. מה אתם לא מבינים? זה או אנחנו או הם כאן.